שלום לכם, היום נדבר על מתקפת הסייבר חסרת התקדים שישראל הנחיתה בהפתעה על החיזבאללה. ישראל לא לקחה רשמית אחריות על המבצע הזה המורכב שהביא לפיצוצה מרחוק של אלפי מכשירי ביפר שהיו ברשות פעילי חיזבאללה בלבנון ובסוריה והובאו באחרונה מאיראן, אבל הערכה במזרח התיכון של כל מיני פרשנים שמי שעומד מאחורי המבצע הזה שהוא חסר תקדים בקנה מידה בינלאומי והיסטורי היא מדינת ישראל. חיזבאללה האשים את ישראל באחריות לפגיעה באלפים מפעילה והבטיח פעולת נקם קשה. על פי הנתונים הרשמיים של ממשלת לבנון, עד כה נהרגו בפיצוצים של מכשירי הביפר 11 בני אדם, למעלה מ-1,600 איש נפצעו ועוד 200 מהם באורח קשה, והמספרים כל הזמן עולים, מתקרבים כבר כנראה גם ל-4,000 נכון לשעה הזאת. הערכה במערכת הביטחון הישראלית היא שחיזבאללה החל בהיערכות לתגובה צבאית קשה נגד ישראל בטווח הזמן הקרוב, ולכן צה"ל נערך בהתאם. על פי דיווחים בלבנון, בהתקפה הזאת, בהתקפת הסייבר, נפצע שגריר איראן בלבנון מוג'תבה אמני, וגם נהרג בנו של חבר הפרלמנט מטעם החיזבאללה, עלי עמר. גורמי מודיעין בישראל מעריכים כי המנהיג העליון של איראן, עלי חמנאי, הוא זה שיקבע את אופי התגובה של חיזבאללה, בשל החשש שהתגובה הצבאית של החיזבאללה עלולה לדרדר את המצב לעימות כולל עם ישראל, ומשם הדרך קצרה להידרדרות למלחמה אזורית. איראן נזהרת מאוד מאז השבעה באוקטובר שלא להידרדר למלחמה אזורית, היא חוששת מאוד מתגובה ישראלית חזקה נגד תעשיית הנפט שלה ונגד מתקני הגרעין שלה, והיא איננה רוצה לחבל גם בסיכויים של קמילה האריס להיבחר לנשיאה החדשה של ארצות הברית בחודש נובמבר הקרוב בבחירות, והאיראנים חוששים מאוד מבחירה אפשרית של דונלד טראמפ, שלא שוכחים את זה שהוא הורה על חיסולו של קאסם סולימני, הוא זה שפרש בהסכם הגרעין וגם הטיל עליהם סנקציות קשות. מתקפת הסייבר המוצלחת של ישראל השפילה את חיזבאללה ופגעה קשות ביוקרה של מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה, ולכן הוא חייב להגיב כדי לנסות ולמחוק את חרפת הארגון וגם לשקם את כבודו שלו. מתקפת הסייבר הישראלי הוכנה במשך זמן הרב, היא מהווה דוגמה נוספת לחדירה עמוקה של המודיעין הישראלי לתוך ארגון חיזבאללה, לתוך הצמרת שלו, והיצירתיות והמקוריות של המוסד הישראלי שהוא כנראה עומד מאחורי המבצע הזה. פרשנים ערבים מעריכים כי המוסד הישראלי הצליח למלכד מראש בחומרי נפץ אלפי מכשירי ביפר חדשים שחיזבאללה רכש באחרונה, הם הגיעו מאיראן כפי שאמרנו, והמוסד פוצץ אותם בשלט רחוק. המבצע המוצלח משתק את מערך הפיקוד והשליטה של החיזבאללה ומהווה פגיעה מבצעית ומורלית קשה לארגון שפעיליו הוקו בהלם גדול ממה שקרה. גם תושבי לבנון נתונים בחרדה גדולה מהמבצע הישראלי המוצלח, והם חוששים שתהיה עכשיו הידרדרות במצב למלחמה כוללת שתהרוס את המדינה שנמצאת כבר זמן רב במצב כלכלי קשה. ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון גלנט מקיימים התייעצויות תכופות עם ראשי מערכת הביטחון כדי להיערך לתגובת הנקם של החיזבאללה. גורמים ביטחוניים בכירים מציעים כי ברגע שהמודיעין הישראלי יאתר הכנות ראשונות להתקפה על ישראל, על הדרג המדיני מיד להורות לצה"ל להנחית מכת נגד מקדימה על אתרי הטילים, הרקטות והכטב"מים של החיזבאללה. זה גם יכול לתת לגיטימציה בינלאומית לפעולה. לדברי אותם מקורות, ישראל חייבת לשמור על המומנטום ולנצל את ההצלחה כדי להנחית מכה קשה נוספת על ארסנל אמצעי הלחימה הענק של חיזבאללה. וארצות הברית מצידה מאוד מודאגת ממה שקרה, היא פתחה בהתייעצויות עם ישראל וגם במגעים חשאיים עם איראן כדי למנוע הסלמה שתוביל למלחמה אזורית. ממשל ביידן חושש מאוד מפגיעה קשה
בקמפיין הבחירות של סגנית הנשיא קמלה האריס, אם המצב פה במזרח התיכון יסלים למלחמה אזורית, למרות המבצע המוצלח הוא איננו משנה את מצבה האסטרטגי של ישראל, הוא מסמל את העברת משקל הכובד של המלחמה מרצועת עזה אל גבול הצפון, אך ישראל עדיין תקועה חזק עם הנושא של סוגיית החטופים שנמצאים בשבי החמאס ברצועת עזה. רק אם ישראל תצליח למנף בצורה נכונה את המבצע הזה, את מתקפת הסייבר, ותעבור להתקפה חזיתית על החיזבאללה כדי להרחיק את כוחות חיזבאללה מגבול הצפון, יש לה סיכוי טוב להביא להישג, למצב שיכפה הסדר מדיני על החיזבאללה ויאפשר את חזרת עשרות אלפי המפונים לבתיהם בגבול הצפון בביטחה, וגורמים צבאיים בכירים ממליצים לדרג המדיני שכל פעולה בלבנון חייבת לכלול גם פעולה קרקעית, להיכנס עם כוחות גדולים מדרום לבנון, לתפוס את השטח ולהקים רצועת ביטחון בעומק השטח שתגן על יישובי הצפון. המבצע המוצלח משפר את כוח ההרתעה של ישראל ומהווה מכה למורל של החיזבאללה, ויש לו גם קשר ישיר לפיגועים שהחיזבאללה תכנן לבצע בתוך שטח ישראל. השב"כ הודיע היום, חשף היום, כי הוא סיכל תשתית טרור של החיזבאללה שפעלה להתנקש בימים הקרובים בחייו של איש ביטחון בכיר לשעבר. התשתית הזאת אחראית גם לפיגועים נוספים, ובשב"כ מעריכים שמאחורי הפיגועים האלה עומדת יחידה 133 שהקים החיזבאללה, שאחראית על גיוס פלסטינים, גיוס מחבלים והוצאת פיגועים בתוך שטח ישראל וגם בשטחים. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.